תוכנית שחייבים להילחם בה, וכולנו כאן, ואנחנו לא ניתן לך לא לספח את יהודה ושומרון, לא לספח 2.5 מיליון פלסטינים, לא לסכן את הרוב היהודי, את המדינה היהודית. אנחנו בעד היפרדות, רוב הציבור הישראלי תומך בהיפרדות, 80% מהציבור הישראלי מעדיף להיפרד מהפלסטינים מאשר לספח אותם. חברים, א', תודה שאתם כאן, אני אומר את האמת. אנחנו עם אחד, כולנו רוצים את טובתה של מדינת ישראל, את טובתה של ארץ ישראל, את טובתו של עם ישראל. אנחנו כנראה חלוקים על הדרך להגיע אל השקט והשלווה, המנוחה והנחלה שכולנו, המכנה המשותף רוצים למדינת ישראל. אני באמת אומר שאני שמח שאתם פה, אני חושב שהדיאלוג והוויכוח הדמוקרטי הוא באמת נשמת אפה של הדמוקרטיה ונשמת אפה של מדינת ישראל. אני בכל זאת, אם אתם רוצים להיכנס ולהקשיב, בלי פרובוקציות, תראו, הפגנות, אנחנו עושים את זה בסדר גמור, אפשר להקשיב, אפשר לנהל דיאלוג. אני חושב שזו תוכנית טובה, אני חושב שהיא מוסרית וצודקת ושתביא שלום. אגב, אתם מדברים על היפרדות.